ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, ברשות הרב אבי קייש, אהוב ליבנו, הקהילה היקרה והחשובה, השם הרב עמיחי, השם עליכם תחיו. יש נבואה שאומר אותה הנביא יחזקאל, שהוא אומר, בגוף של בן אדם יש הרבה איברים. יש לב, יש ריאות, יש יד ימין, יש יד שמאל, יש מוח, במוח עצמו יש הרבה אונות, חלקים, עיניים, אוזניים, פה, אף. כל אחד מהחלקים האלה הוא נצרך. בלעדיו אין בן אדם. או שהאדם הזה הוא בעל מום. ככה יש בגוף של אדם 613 איברים שונים שבלעדיהם אדם הוא בעל מום. וכשכולם קיימים, אז הקדוש ברוך הוא יכול לתת בו נשמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. כשיש לו את כל האיברים האלה, לא רק שהוא חי, הוא גם יכול להחיות, הוא גם יכול ללדת ילדים, הוא גם יכול לזרוע, לנטוע, לבנות בתים, להפוך ג'ונגל לעיר פורחת. הוא גם חי, הוא גם יכול להחיות. אבל כשאדם לא עליכם, חסר לו, הוא נכה, יכול פחות. עם ישראל, על כל החלקים השונים שלו, הוא, כל אחד זה עבר. עבר אחד. בגלות היינו מפוזרים. כל אחד בפינה אחרת של העולם. כמו לא עליכם, אדם שמת, מתפרק לחתיכות. אומר הנביא יחזקאל, כאשר אנחנו עולים לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא לוקח את התימנים, ואת הפרסים, ואת העיראקים, ואת הטוניסאים. כל אחד זה עבר. לוקח את הרוסים, ולוקח את ההונגרים, ואת הפולנים, ואת הצרפתים, ואת האנגלים, ואת האמריקאים, ואת... כל אחד זה עבר אחר. כל אחד מביא משהו מיוחד. ועד שלא הגיעה העדה מאתיופיה, היה חסר בנו. עם ישראל היה חסר את הצבע המיוחד, את הכישרון המיוחד, את התכונות המיוחדות. היינו כמו אדם בלי יד, או בלי רגל. חסר, יכול לחיות, אבל חסר. ורק כשכל החלקים בעם ישראל נמצאים, אומר הנביא יחזקאל, הקדוש ברוך הוא יכול להחיות אותנו. נתתי רוחי בכם וחייתם. לוקח הקדוש ברוך הוא את כל האיברים של העם, אנחנו כמו עם, עם ישראל הוא כמו אדם גדול. כך היינו במעמד הר סיני. כתוב עלינו, היינו כאיש אחד, בלב אחד. היו 12 שבטים, לקח אותם הקדוש ברוך הוא וחיבר אותם. זה לא אתה אחד והוא אחד וכל אחד אחד. כולם יחד, כמו איברים בגוף שמחברים, אדם אחד גדול, עם אחד גדול, עם אחד עם עוצמה, עם אחד עם פיקחות, עם אחד עם שליחות, עם אחד שיכול להביא אור לעולם. והאור שעם ישראל צריך להביא לעולם, זה לא להמציא את הווז, ולהמציא את המובילאי, ואת החץ 3, ואת החץ 2, ואת החץ 1. זה חשוב, זה טוב, זה מביא כסף ופרנסה, וזה נפלא ועושה אותנו חכמים בגויים. אבל זאת לא המטרה העיקרית.
המטרה העיקרית שלנו זה להיות אור לגויים. ללמד אותם מה זה מוסר, מה זה עדינות, מה זה דרך ארץ, מה זה אהבה בין איש לאישה, מה זה חינוך ילדים. ללמד אותם מה זה ואהבת לרעך כמוך. ללמד אותם מה זה צדקה וחסד. ללמד אותם מה זה טהרה וקדושה. ללמד אותם מה זה חברות. ללמד אותם מידות טובות, ערכים. זאת השליחות שלנו בעולם. ברוך השם, עם ישראל, כמה שהוא קטן, ככה הוא גדול. כמה שהוא קטן במספר, פחות מחצי אחוז, אולי רבע אחוז מהעולם. אפילו לא אחוז, רבע אחוז מהעולם. כמה שהוא קטן במספר, כך הוא גדול באיכות. אין לך מקום בעולם שבהם החוכמה של עם ישראל לא משפיעה. אין לך מקום בעולם שבהם הערכים של עם ישראל לא משפיעים. רק אספר לכם סיפור. שבוע שעבר, חנכו בירושלים דרך, נקראת דרך עולי הרגלים. אני הייתי שם. זאת דרך שמגיעה מהשילוח עד מקום המקדש. דרך עתיקה בת יותר מ-2,000 שנה, שמצאו אותה מתחת לאדמה, מתחת לסילואן, איפה שהשילוח. אני הייתי שם עם הבן שלי, לא רב עמיחי, אלא ישי, לפני כמה שנים. איזה יופי, איזה אבנים, איזה השקעה, איזה כישרון, איזה מקסים. יפה כל כך, מושקע כל כך. האבנים שדרכו עליהם עולי הרגל. ורק שבוע שעבר חנכו את הדרך הזאת, הגיע שם שגריר ארצות הברית. עומד שם השגריר ואומר, האתר הזה הוא אתר לאומי לעם ישראל, אבל הוא גם אתר לאומי לאמריקה. אמרו לו, מה זה קשור לאמריקה? זה פה ירושלים, זה הר ציון, מה זה קשור לאמריקה? הוא אומר, כל הערכים שלנו זה מהמקום הזה. כל ההצלחה של אמריקה זה מירושלים. כל המוסר של אמריקה זה מהר ציון. כל הכישרון של אמריקה זה ממקום המקדש. מכאן קמו נביאים ולימדו את העולם מה זה מוסר, מה זה אמת, מה זאת אמונה, מה זה ערכים. מהמקום הזה, מהמקום הקדוש הזה והמיוחד הזה, כך אומר שגריר ארצות הברית, שבוע שעבר, בירושלים. כי זה התפקיד של עם ישראל, ללמד את העולם ערכים, לא רק ווייז, לא רק טכנולוגיה, זה חשוב, אבל ללמד את העולם דרך ארץ. ואת השליחות הזאת, עם ישראל לעשות כשהוא מאוחד, כאיש אחד. בלב אחד. כן, רק אז. כשכל האיברים של עם ישראל מחוברים יחד, לא רק נמצאים אחד יד השני, אלא אוהבים אחד את השני. אוהבים ומוסרים נפש ומתחברים. ואני אומר לכם, אחיי ורעיי, זה לא קל. אני אומר את זה לכל הקהילה, לכל בני הקהילה. צריך לדעת, זה לא קל. כשהגיעו לפה לפני עשרות שנים, עולים מכל מיני מקומות, לא קיבלו אותם. כשהתימנים הגיעו לירושלים, בתף רש מ"ב, לפני 130 שנה, אמרו, אתם תהיו בחוץ. לא צירפו אותם למניין. שמו אותם בכפר התימנים, בשילוח, איפה שדיברנו עכשיו. עד ש... קלטו איזה מעלה יש בהם, ובלעדיהם עם ישראל חסר. ואז הפכו להיות חלק. לקח זמן עד שקלטו אותם. לוקח זמן.
כשהגיע לפה עלייה מרוסיה, היו דיבורים לא במקום, אני זוכר. ולקח זמן עד שקלטו אותם, עד שחיברו אותם. זה תפקיד של כולנו, להיות עם אחד, עם אחד, עם אחד. חייבים להיות עם אחד. אני באתי לבקשת הרב אבי, גר בצפת, קצת רחוק. כמה זה מרחק? איזה 200 קילומטר מפה. בשביל זה, שנדע שאנחנו כולנו כאיש אחד בלב אחד, ואם יש טעויות, צריך לתקן אותם. צריך לתקן אותם, צריך לחבר, צריך להדק, צריך לחבר את הלב. לחבר את הלב ולחבר את המעשים. כדי שבאמת נצליח. זהו, אחיי ורעיי, לא רוצה להאריך ולעייף אתכם בשעה כל כך מאוחרת. אני מודה לכם שכיבדתם אותי. יהיה רצון שהמשפחה כולה תנוחם, שהעדה כולה תנוחם, שעם ישראל כולו יצמח ויעלה, שעם ישראל יצליח, שהקדוש ברוך הוא ימלא משות בכם לטובה, וכן יהיה רצון ולומר אמן. תודה רבה לרב. באמת, אנחנו ככה בתקופה האחרונה, במיוחד בימים האחרונים, מדברים על זה הרבה. אנחנו מדברים על, על כל הקשיים שיש לנו פה בתוך השכונה, אבל אפשר לומר שכל מהעדה הזאת אנחנו לומדים צניעות, כיבוד הורים, אהבת אחים, פלא עצום. אני עד שאני הגעתי לפה לשכונה, לא הכרתי את הדבר הזה. אני אומר פה כל פעם בבתי הכנסיות שפשוט זכיתי בלוטו להגיע למקום כזה שאנשים מלמדים אותך ביום יום. הולכים פה ברחוב, כולם אומרים שלום אחד לשני. אין דבר כזה שלא אומרים שלום אחד לשני. זה כל כך אהבת אחים ממש. ובעזרת השם, בזכות הדברים שהרב אמר, אנחנו באמת מקווים שאנחנו נתאחד כולנו, נלמד את המורשת המיוחדת מאוד שהייתה ליהדות אתיופיה, אנשים שמסרו את נפשם כפשוטו לקיים מצוות ביום יום. עד כדי כך, וברוך השם, הגיעו לארץ ישראל. הרבה מהיושבים פה הרב זה אנשים שעלו ברגליים שלהם לארץ ישראל ממש. וזו זכות גדולה לנו, לאנשים שגדלו פה כבר כמה דורות, פשוט להידבק על אותם אנשים שכמו שהרב אמר, לקחו את הנבואה והגשימו אותה ממש. מה שנקרא, הגיעו לארץ ישראל, לארץ הקודש. אנשים פה מלאים רוח, מלאים עוצמות, מלאים חוזקה. אנחנו בטוחים שמפה, מקריאת משה, מה שנקרא, מן המים השיטיו. אנחנו ניתן את כל האור הזה לכל השכונות ולארץ ישראל ולכל העולם כולו, כמו שהרב אמר. תודה רבה עצומה לרב. שהרב הגיע, זה נתן לנו כוחות עכשיו, לפחות לשנה. עזרת השם ועוד שנה, שהרב יגיע לפה. תודה רבה. תודה רבה, שלום לכולם. שתהיה ברכה לכולם. תבורכו בכל מכל כל. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך את כל הקהל הקדוש. שהקדוש ברוך הוא ימלא וישלוט עמכם בטובה. אמן. שלא יהיה יותר צער. אמן. שתהיה פה רק שמחות. אמן. רק חתונות. אמן. רק ילדים. אמן. רק ברית מילה. אמן. רק פדיון וקידושים. אמן. שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל הרווקים פה להתחתן. אמן. גם כל הרווקות שהתחתנו. אמן. שיהיה שלום בית לכולם. אמן. שיהיה שמחה לכולם. אמן. שפרנסה לכולם. אמן. שיהיה רפואה לכולם. אמן. כן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. אז ביטחון עליה מן הקשר.